אנחנו הדור שקיבל הכי הרבה בעולם מהקדוש ברוך הוא. בואו נשים דברים על השולחן. לסבא וסבתא שלי לא היה גרם ממה שיש לנו היום. אני מסתכל עלינו היום ועל הסבא שלי, אני אומר לך שמה שלהם היה והיה להם כלום, לעומתנו לא היה להם שום דבר. לא היה להם את המסעדות שיש לנו היום, לא היה להם את הטיסות למקומות שטסים היום. אני לא יודע אם הם ידעו שיש מקומות שאנחנו יודעים שיש היום. אני לא יודע אם הם חלמו שיש טעמים של מאכלים שאנחנו טועמים היום. אני לא יודע אם הם חלמו על השגעונות שיש היום, על הטיולים, על האקסטרימים שאנחנו פועלים היום. אני לא יודע אם הם חלמו, אבל אני רוצה להגיד לך שעם כל מה שהם לא ידעו או לא חוו, לא טועמו, לא ראו, לא שמעו, הם חיו הרבה יותר טוב מאיתנו. אנחנו עם כל מה שיש היום, אנחנו מין, אין שום דבר. כלום, ריק. אתה מסתכל על אנשים מבוגרים שהסתפקו במה שהיה להם בחיים, ואתה אומר, מה יחזיק אותם? מה עשה להם כל כך טוב למרות שלא היה להם את מה שיש לנו? מה? אני אומר לך בתשובה אחת ברורה, זו אמונה. הם ידעו באמונה, זה מה שיש לי, ברוך השם שיש לי. זה מה שהשם נתן לי, ברוך השם שהוא נתן לי. זה מה שקיבלתי? אבא, תודה שקיבלתי. אבא, זה מה שאתה רוצה שאני ארגיש? אז אני מרגיש. אבא, אתה רוצה שאני אעבור את זה? אבא, אני אעבור את זה. היום בן אדם צעיר עובר איזה קושי, או שהוא הולך לפסיכולוג, או שהוא הולך לפסיכיאטר, או שהוא הולך לאיזה טיפול, או שהוא יורד למצב של סמים, או שהוא הולך ופונה לכדורים, אבל כל הפתרונות שלו, זה לא הפתרונות של החיים שלנו. זה לא הפתרונות של הסבות שלנו שהאמינו. טוב, זה מה שיש. ברוך השם שזה מה שיש. זה מה שקרה. יכל לקרות יותר גרוע מזה. זה מה שהשם רוצה. אני אחיה עם מה שהשם רוצה. לא היה להם תורה, לא היה להם כיפה, לא היה להם זקן. לא היה להם. אבל ככה הם חיו. ואני אומר לכם, ישבתי עם אנשים. מבוגרים, בעלי ניסיון, בעלי... הם היו לא דתיים. אלירן, הם לא היו דתיים. לא היה להם קשר לדת. ואני מסתכל על החיים שלהם אחורה ואני אומר, איך הם לא התאבדו? איך הם לא השתגעו? איך הם לא התחרפנו? איך הם לא יצאו מדעתם? איך הם נשארו שפויים? איך? היה להם בדם זורם להם, אם זה מה שקורה וזה מה שיש, זה מה שהשם רוצה, אני מקבל באהבה. אני לא מסתכל על מה שאין לי. היום הסבל של הדור הזה, מסתכלים על מה שאין לי. חכם, חצי כוס מלאה. מה חכם עושה? מסתכל על מה שיש לו. למה הוא חכם? כי הוא מסתכל רק על מה שיש לו. ושחכם מסתכל רק על מה שיש לו, הוא חכם. למה? כי לפחות הוא ייהנה ממה שיש לו. כי מה שאין לו, זה אין לו. אז למה לדוש באין לי? כי אין לי. אם אני אדוש באין לי, אתה טיפש. כי כשאתה דש באין לי, אתה חי את מה שאין לך, ואתה בעצם לא חי מזה שאין לך, כי אין לך, אתה לא חי. אז בעצם את מה שיש לך, אתה לא חי מזה, אז אתה לא נהנה מהיש לי, אתה לא נהנה מהאין לי כי אין לך, אז אתה מת, אתה מפגר. אבל כשאתה חכם, חצי כוס מלאה, מסתכל על מה שיש לי, אז אתה חכם, אתה מסתכל על מה שיש לך, אתה נהנה מה שיש לך. את מה שאין לך, אתה לא צריך. ואם מתישהו תקבל את מה שאין לך, גם מזה תהנה. כי אתה חכם, אתה נהנה רק ממה שיש. אני מסתכל על הדור הזה, דור השם ירחם, דור של אנשים שבורים. שבורים לרסיסים. ולכן פה היום הכנתי את השיעור הזה, שיעור שקראתי לו להחזיק באמונה שווה להחזיק בשמחה.